היא בעצם הייתה במהדורה מוקדמת, היא בעצם הייתה במהדורה מוגבלת, גם זאת פלטה במהדורה מוגבלת, למה לא יכולה להגיד את זה? היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום אני רוצה לדבר איתכן על הפלטות הצבעוניות האהובות עליי, או לפחות בעצם על כל הפלטות הצבעוניות שיש אצלי באוסף, שאני אוהבת את כולם. את הלוק הזה צילמתי כבר, אני לא יודעת אם הוא עלה, אם הוא עוד לא עלה, הוא יעלה ממש בקרוב. אם אני אתכן לשמוע אותי מדברת קצת על פלטות עיניים, שזה אחד ממוצרי האיפור האהובים עליי, אז פשוט תמשיכו לצפות. אני אתחיל מהחברה שבעיניי עושה פלטות צבעוניות אולי הכי טוב, זה Juvia's Place. זאת המסקרייד, מיני, כלומר יש גרסה גדולה יותר, פשוט עם פנים גדולים יותר, והיא נראית ככה. יש לה פה בעצם, כן, אין פה מראה, יש לה פה, החצי התחתון שלה זה ניטרלי, יש פה גם מבריקים וגם מט שהם בגווני חום ניטרלי חמים, והחצי העליון הוא צבעוני לחלוטין, ורוד, בורדו, כאילו צבעוני, צבעים, צבעים. ופה יש רק מט אחד שזה הסגול הזה, יש את הוורוד הזה שהוא מין מט עם נצנצים, שהנצנצים לא כל כך יוצאים עליהם, הוא מתפקד כמו מט, אבל שתדעו. כל השאר מבריקים, זה אומר שכמובן אפשר גם לשלב בין שני החלקים של הפלטה, בשביל זה זה בפלטה אחת. יש את פלטת הזולו שהיא ברובה על העיניים שלי עכשיו, אפשר לראות שיש פה פחות גוונים והפנים הרבה יותר גדולים, ופה זאת בעצם פלטה שהיא צבעונית עם נגיעה של ניטרלי, שזה מבחינתי הפלטה הצבעונית הכי טובה. פלטות כמו המסקרייד, שזה כזה חצי ניטרלי, חצי צבעוני, אני כאילו פחות צריכה, כי תכלס את כל הצד הניטרלי יש לי כבר בפלטות אחרות. זה כן נחמד שאני יכולה לקחת את הפלטה האחת הזאת, ואם אני מטיילת איתה או משהו כזה, אז אני יכולה לעשות גם לוק סופר ניטרלי יומיומי, לזרוק כזה חום בכפל ולצאת מהבית, וגם יכולה לעשות לוק סגול. פה יש בעצם רק את החום הזה, שהוא ניטרלי, אפילו פה יש מין דו-חום שהוא כזה ורוד זהב, כאילו גם הזהב-הב הזה הוא לא בדיוק ניטרלי, והכתום הזה הוא סופר בוהק, כמו שאפשר אולי לראות על העיניים שלי. אז כן, פלטה מאוד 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 צבעונית, מהממת. ויש את המג'יק פלט, שהיא אולי האהובה עליי. זאת גם דוגמה טובה לפלטה צבעונית עם נגיעות גוונים ניטרליים. יש פה בעצם בין 3-4 גוונים שאפשר לטעון שהם ניטרליים. הגוון הזה הוא לא הכי ניטרלי. אפשר ליצור עם הפלטה הזאת מעט לוקים ניטרליים, אבל הניטרלים הם בעיקר כדי לשלב עם צבעים אחרים, וזו פלטה שהיא בעיניי מעוררת המון המון השראה, והיא מדהימה, והאיכות של Juvia's Place היא בשמיים בעיניי, כאילו זו החברה שנותנת הכי הרבה תמורה יחסית למחיר. פלטה צבעונית נוספת שאני רוצה לדבר עליה, כבר עלה המדריך איתה בערוץ שלי, זו הפסטל גות, שגם פה אין ממש גוונים שאפשר לקרוא להם ניטרלים חוץ מהאפור והלבן. פה בקצה זו מין פלטת ריינבואו כזאתי, שפחות או יותר יש ייצוג הולם של כל הגוונים. היא בעצם הייתה במהדורה מוגבלת שיצאה בחגים בסוף 2016, כאילו דצמבר 2016, תחילת 2017, וזהו. אז היא כבר בת איזה שנה וחצי, שנתיים, וחבל, אם אתן יכולות להשיג אותה כמוני ביד שנייה וכל מיני דברים כאלה, אני ממליצה עליה מאוד. אבל זה לא סרטון המלצות, זה סרטון חפירות. ואיך אפשר לעשות את הסרטון הזה בלי הפלטה של ג'ייד? גם זאת פלטה במהדורה מוגבלת שיצאה בפורים. אני עשיתי את הלוק אחד? כן, עשיתי את הלוק אחד בערוץ שלי. אני יכולה לעשות עוד אם אתן רוצות, אם קניתן אותה בעקבותיי, אז אני יכולה לעשות איתה עוד. כאילו זאת פלטה מאוד ורסטילית יחסית לזה שיש פה רק 8 גוונים. ובעיניי היא שיחוק, ואני די הייתי רוצה שג'ייד וחברות נוספות יציעו עוד פלטות בסגנון הזה, שזה ממש כאילו פלטה צבעונית שהיא לא בהכרח כזה כל צבעי הקשת, אלא פשוט כמה גוונים כזה חזקים שאפשר לשלב אותם בצורות מעניינות. אני חושבת שזו פלטה מהממת, ואני ממש שמחה שהיא אצלי. זה מביא אותי לפלטה שהיא מאוד דומה תכלס לפלטה של ג'ייד, והיא מחברת אינדי שלא יצא לי עדיין לדבר עליה בערוץ. זאת הפלטה הזאת של סובה ביוטי, זאת הקאפקייקס אנד מונסטרס פלט. היא בהשוואה לפלטה של ג'ייד היא הרבה יותר גדולה. הפנים פה הם הרבה יותר גדולים, אבל גם פה יש 8 גוונים. אני לא יודעת אם אתן רואות את הדמיון, כאילו גם פה יש את
לבן ואת הכחול, אדום, ירוק, ורוד, סוג של הוורוד הוא כבר לא כזה דומה, אבל כן יש פה את הגוון טורקיז הזה שהוא מהמם. הצהוב פה באופן מוזר, כל הגוונים פה הם מטה, גוון פה גוונים מבריקים, הצהוב הזה נראה מאוד צהוב כזה לימון, אבל הוא יותר בננה, כאילו אני אעשה סוואץ' למרות שלא תכננתי להתחיל לסוויץ' פה. אני לא יודעת אם אתן אפילו יכולות לראות את זה, הפיגמנט שלו די חלש, והוא ממש בננה כזה, אבל כאילו במובן מסוים זה נחמד, הוא קצת שונה מצהובים אחרים שיש לי. לצורך העניין, הנה הצהוב בפסטל גות, ומבחינתי צהוב טוב זה כאילו, זה משמעותי. והצהוב הכי טוב שנתקלתי בו זה הצהוב מפלטת הזולו, והוא באמת יותר צהוב לימון כזה, שתדעו. יש לה מראה גדולה ונדיבה, הפנים פה הם ממוגנטים, כלומר אני יכולה פשוט לשלוף, ויש את השמות של הצליות מאחורה. כל הצבעים הם סופר רבועים, שוב חוץ מהצהוב, סופר רבועים. הלבן הזה הוא אחד הלבנים הכי טובים שיצא לי להשתמש בהם. וחוץ מזה, יש לחברה הזאת מוצר די משוגע, שאני אעשה עליו סרטון בהמשך. שזה בעצם מין ליינרים צבעוניים כאלה, אייליינרים צבעוניים, אני לא רוצה לעשות מין טיזר כזה. סתם שתדעו, אתן יכולות להיכנס לאתר ולראות את ההיידרה ליינר שלהם. האמת שהפלטה הזאת הייתה מאוד פופולרית בזמנו, כאילו באינסטגרם. ואם תחפשו cupcakes and monsters, כאילו בהשטגים וכל מיני כאלה, אז תמצאו די הרבה לוקים צבעוניים מטורפים שעשו איתה, שזה די מגניב כי יש המון השראה, ו... היא יפהפייה בעיניי, כאילו אני ממש אוהבת פלטות מהסוג הזה. אני לא צריכה שתשימו לי שם גם כזה חום או גוון קרם, כאלה יש לי מספיק. אזכור לשבח, זה לא בדיוק פלטה צבעונית, זאת גם חברת אינדי שעוד לא יצא לי לדבר עליה פה כל כך, זאת חברת אי-יוניק ביוטי, אי-יוניק. אני אקשר את הכל בתיבת המידע כמו שאני תמיד עושה, זה נראה ככה, ובעצם אני בחרתי, יש פה שלושה גוונים, קוראים לזה Me, Myself and I, Glitter Eyeshadow, ואני בחרתי את הגוונים, וזה נראה ככה, יש פה גם מראה, זה נראה ככה, אני לא זוכרת בדיוק את הגוונים שבחרתי, אני אוסיף קישור, אני אסתכל בחשבונית, אבל יש פה בעצם ורוד היסטרי, סגול כזה לבנדר, לילחי כזה, וורוד ורוד יותר בלרינה כזה, אני רוצה להגיד. ומה שנחמד בצלליות האלה זה שלא צריך גליטר גלו, אפשר ממש לקחת מברשת ולשים אותן על האפאף והן נדבקות והן מאוד עמידות. אין כזה נצנצים על כל הפנים בסוף היום, לפחות ממה שאני ניסיתי, ואתן יודעות שאצלי עמידות זה אישו. והפלטה הצבעונית האחרונה שאני רוצה להציג לכן, כמעט האחרונה, היא לא בדיוק פלטה, זאת אומרת, זה כל הצלליות הצבעוניות שאני אישית הכי אוהבת, אז אני ככה אעבור עליהן. שתי אלה פה בקצה, המרובעות זה מהוונוס 2, זאת פליי, שהיא בעצם דו-כרומית כזאת, שיש לה מין ברק צהוב ירוק כזה משוגע, ממש ממש מגניבה. זאת למון דרופ של מייקאפ גיק, שהיא צהובה סטנית כזאתי, השתמשתי בה כבר במדריך, היא מהממת, היא צהוב אמיתי כזה, והיא סופר פיגמנטית. זאת פופי של מייקאפ גיק, שהיא קטמטמה עם מין קורל כזה, וויסטריה, שזה הסגול הזה, זה פשוט סגול, אני נורא אוהבת סגול, והיא צללית סגולה מצוינת, יש צלליות סגולות ממש לא משהו, היא ממש טובה. זאת צ'יט-צ'אט של מייקאפ גיק, שזה כאילו צבע אינדיגו כזה, זה פשוט בין כחול לסגול, והיא מדהימה. פילטר מוונו 2, זה פשוט כחול בייבי כזה, כחול פודרה. זאת דז'אבו, זאת הצללית שיש לי במרכז האפאף היום, זה מהקולקציה החדשה של קולור פופ, שיצאה לאחרונה ואני ישר התאהבתי בה. זה מין ירוק צהוב לימוני, ליים כזה, אני ממש אוהבת גוונים כאלה. Sure Thing, שזה פשוט צללית מנטה סופר פיגמנטית, כאילו אוקיי, אני אמרתי שאני לא אעשה יותר סוואצ'ים, אבל אני חייבת. כאילו אתן ראיתן גוון פסטל כזה, שוואי, היא פשוט פיגמנטית בטירוף, אפשר ממש לעשות איתה הרבה דברים. זאת מרמייד נראה לי? כן.
זאת מרמייד של מייקאפ גיק, שזה מין, לא בדיוק דוח רום, אבל זה מין טורקיז מבריק היסטרי. וזאת פולסייד, שזה פשוט מין טורקיז כזה. וזה עוד אחד מהגליטרים של יוניק, זה בגוון סטאר. אז זה מבחינת צלליות, והפלטה האחרונה שאני רוצה להזכיר, זו הפלטה הזאת, זאת ה-Black Light Highlighting Palette, נכון? Highlight 6 Color Palette, של BH Cosmetics, שמבפנים היא נראית ככה. יש פה בעצם היילייטרים צבעוניים, היא מהממת, היא הייתה במועדפי 2017 שלי, היא כנראה תהיה גם במועדפי 2018, סתם אני בטח לא אחזור על עצמי, נראה מה יהיה בסוף השנה. אבל זה בעצם היילייטרים שיש להם פשוט ברק צבעוני, אבל הם לא יוצרים פס של צבע על האור, ויש ממש את כל ההיילייטרים הצבעוניים שתרצו פחות או יותר. יש את לייזר הירוק שיש אותו עליי עכשיו. אני לא יודעת כמה אפשר לראות במצלמה, אבל הוא ממש ירוק כזה, אבל הוא לא, אני לא נראית מוזר כאילו שאני הולכת. זה כזה, כשהאור תופס את זה, אז פתאום רואים כזה הבזק של ירוק, וככה כולם מתפקדים. זהו, זו בעצם הפלטה האחרונה שרציתי לדבר עליה. אני לא יודעת כל כך איך לסיים את הסרטון הזה. בכל אופן, אלה הפלטות הצבעוניות, הכי צבעוניות שלי, יש לי כמובן עוד פלטות, כמובן, כמה פלטות בן אדם אחד צריך, הרבה מסתבר. יש לי עוד פלטות, אלה הפלטות הצבעוניות, שאני מחשיבה ממש צבעוניות באוסף שלי, ואני אוהבת כל אחת ואחת מהן, אפילו את אלה שדומות אחת לשנייה, אפילו את אלה שהצהוב שלהן קצת לא משהו, אוהבת אותן בכל זאת. אם אתן רוצות לראות לוקים עם אחת מהפלטות האלה, תגידו לי בתגובות, כל דבר, כל בקשה שיש לכם, פשוט תגידו לי, אני לפעמים לוקח לי הרבה זמן, אבל בסוף אני מגיעה לשם. ואת הלוק הזה, שוב, או שהעליתי או שהוא יעלה בקרוב. אז תודה רבה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא. ביי!